אח שלי! טוב, לפני שהיה מותר להתכנס רק בן אדם ודובי, אז צילמנו הופעות. אתה רוצה לראות הופעה שצילמנו? I love you! די, כבר אתה עוד הפעם, I love you, די. היא הגיעה, היא הגיעה! אני מושך זמן עד שהיא תבוא. את מכירה, בת כמה את נשמה? 22, טוב, ואחותך בת כמה? היא באה עם הבן זוג שלה? עם בעלה, וואו, וואו, איזה ריב ייכנס עכשיו. אני אמר לך, יא בן אלף, לא לבוא עם האוטו. אבל אתה לא מבין אותי, למה אתה חושב, הכל זה נתניה, זה תל אביב, אני אמרתי לך, אין חניה, יא בן אלף. וואי, וואי, איזה ריב הולך להיות פה, ואנחנו בחזית, אנחנו... כשהם יבואו, אנחנו כולנו נעשה להם כאילו, אתם יודעים מה? אתם יודעים, בואו נעשה להם הפתעה, סבבה? איך שהם ייכנסו, נגיד להם שיש חניה חינם פה מאחורה, אני אשאל אנשים כולי ככה, בטח, יש פה מאחורה, למה לא חניתם מאחורה? ואפילו אתה בתור ילד, כן, אפילו אני, רוצה שאני אכנה, ואין לי אוטו, הכניס אותי, ולא רציתי, ולמדתי יאללה, בסדר, כי אני פעם רביעית מפס, קיבלתי בחניה חמישית חינם. סבבה? אני צריך כמה מתנדבים. אתה, אדוני, אתה יכול לשתף פעולה ב... איזה חמור. מה זאת אומרת? אתה לא יודע איזה שחקן אני? אני שחקן דלוקס. עכשיו הייתי בהפגנה של הבימה. מה זה? את הכסף, את הכסף. סבבה, אחי? אז שהם יגיעו, אני אשאל אותך ואתה תגיד, מה זה חניתי? ואני רוצה לך במשחק אמין אבל. מה זה צריך להיות? למה לא התקנו גם אותם? רק אותנו התקנו? אבל כמו שאני מדבר, סבבה? בוא נעשה חזרה, תן לי אחד. בחרתי שחקן בבית ספר למשחק של ענת ברזילה, יתנו לי מישהו שהיה ביורם לוינשטיין, אתה נראה לי פה עם הקרטון חלב שאתה לובש, איך קוראים לך אחרי? אני פה עם ריבועים, נשמה של ידע מעלות. יש פה שחקן אמיתי, איך קוראים לך אדוני? ניסים, ניסים, שמע, איך שהיא באה, אתה עושה את מה שדיברנו, סבבה אחי? אתה זוכר? או שאתה צריך גם להסבר? יש לך נעיה בשפע וזה וזה, סבבה. תן לנו חזרה קטנה. תל אביב פרוסה לפנינו, אין אדום לבן, הכל רק כחול ולבן, כחול ולבן ולילות השלום. מאוד יפה, תודה נשמה, אתה מדהים. ניסים, ניסים תשמע, אתה על הכיפה. ניסים תשמע, אני מנסה לפעול באיזה שלב, אני אזכר בהמשך השיר. ניסים תשמע, תהיה חנייה, תללי, ללי, ללי, זה הבאסטייטי אחי. ואז לפתע הכל נראה לי כל כך יפה, ברי, ברד. וואו, אתה הילד הרים לי ככה, כפרה, יו, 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 יו. מה זה, סליחה? אתה ראפר כאילו? אתם עובדים על זה? על להיות ראפר או להיות שבלול? לא הבנתי. אתה רוצה להיות זמר? גם שבלול זה סבבה. מה? יואו, הולך לי ברחוב, אני שבלול. אני לא פוחד מאף אחד, רק ממלחייה כי יש בתוכה. נכון! איזה ילד חמוד. מלח? כי מלח הורג שבלולים, אתה יודע? פתאום נמסים, לא יודע מה קרה להם, כי שבלול הוא אשכנזי, ברגע שאתה שם עליו טעם... זאת בדיחה טובה, אני צריך להבין מה ניסיתי להבין שם. וואו, איזה יופי של משפחה, כפרה. כאילו, עכשיו אני רק שם לב, אבא המחייכן הזה, היפה הזה, שיושב, מה שמך, אדוני? איך? איציק, נעים מאוד, איציק, מה עושה בחיים? רצונות. אתה מפריח פרפרים אולי? אנחנו לא יודעים במה אתה עובד, וזה זמן טוב להתחיל את ההופעה באיזה שעשון קליל, ככה שנכיר. השאלו את איציק שהוא עומד! הבן אדם עומד! אתה לא יודע מה, אבל לכן אנחנו נעשה שעשועון קצר ואנחנו נתחיל עם הכותרת של ברוכים הבאים לשעשועון! במה איציק עומד! שני משתתפים בבקשה, את הנחמדה כפר עליך עם ה... זה שיער? וואו, זה היה מוזר. פתאום ראיתי מישהי יושבת עם אננס הפוך על הראש. כאילו את לוליין שמחזיק עוד אחת כמוך על הראש. שלום, וואו, זה מאוד יפה כבר, אבל מאחוריך יש אנשים עם מצ'טה. תסתכל, איזה חוסר רגישות, מאחוריך בן אדם בלי שיער עם קרחת, ואת יושבת לו מקדימה עם השפע המטורף הזה, כאילו חפפתי מוש בן ארי. מאוד יפה. מה שמך אחותי?
את עושה לצחוק? בכל מקרה, קחי את הזמן, אבל אני בינתיים חונה למישהו, אבל תתרכזי, כן? ותנו להיות גבר יפה, אתה עם החולצה הצהובה, שלום, שמעת כאילו ירדת עכשיו מפורמולה 1, אחי. אתה עם חולצה הכי צהוב, לבן, כאילו אתה במרתון, במרוץ, מה שמך? חן, נעים מאוד חן, ויש מה שמך נשמה? היא עוד לא יתשע, אז אתם מדבר עם החבר, היי, היי, תשע, מה שמך? נועה, נעים מאוד נועה, ויש לנו את נועה וחן, סבבה? ויש לנו את איציק שור. למה, אתה עושה את זה טוב, אחי, מה? עובד! כאילו מאפלה. עובד! איציק, רמז אחד למה שאתה עובד, באיזה עוד זה מתחיל? אלקטרוניקה? ותשתו, אמרו לך עוד. אמרו לך עוד, מה אתה נותן את הכל? אנחנו מפסידים הכל בגלל שאתה כל הזמן מנדב. בא שכן לבקש כוס חלב, אתה נותן לו את כל המקרר. זיינת את הבית. אמר לך, לך שלם דואר, שילמת הכל. מגיעים לחתונה, אתה משלם על כל ההורים. די, די. למה בסקס אתה לא מפנק? הילד מבסוט, יואו, אבא, זה נכון. רוצה לשיר לך את שיר השבלולון. יואו, יואו, אבא, אתה תתחיל לפנק את אמא. אמא, אבא, אתה תתחיל לפנק את אמא. שיר שבלולים. אתם עושים אהבה, שני השבלולים. אבל כששבלול עושה שבלולה עם אהבה, איפה הם עושים? בבית שלו או שלה? כי אם מישהו... זה יכול להיות כיוון טוב, צריך להבין מה ניסיתי להגיד שם. זה הכי חמור, אז לרשום לך את כל ה... איציק, אתה באלקטרוניקה, סליחה? הילד שלו שם הולדת, נשמה, אין לי קינוחים חינם. אבל אנחנו נחגוג לו. הילד היפה, הילד שרוצה להיות ראפר. קודם כל, אחי, זה לא כזה בשביל להיות ראפר. תקליט, התחלת להקליט משהו? אני מבין שאתה ואבא, אתה לומד ממנו כלום. אני, אבא! ומה אתה? אנחנו, נעמד! יש עוד פעלים בבית? היא ממש לאכול, אני עובד את זה! אחי, זה לא כזה מסובך. אתה מקליט שיר נשמה שלי, ואתה מוציא אותו ליוטיוב, ואז אתה מתחיל לעשות דברים שאתה אוהב. תהיה נשמה. באלכו ג'ל אמבט מיליטי מקרצפת רגליים בפנטסטיק לרצפה קניתי בית שתיים מכונת החייאה נעבור את זה ביחד כאילו ממרחק של 2 מטר כמובן מצוקה אני בכלל לא לחוצה עושה בדיקת מטוש לכל ידית קוסומו הטבע גם אני חד פעמית יום כיפור בלי דדליין לצום לפני 3 אבוקדו בודק לחום, 3 שבועות עם אותו הטרני כמו אסיר מקחתך בצירום כפה שלילה לנחיר מוציא ריס מהעין עם המרפק כמו פואדל האומה עם המרפק משלוש יוצא המרפק מתעטש רק לגומץ או לגומץ גומץ או גומץ או פה לחנייה של האפצ'י לחניון, למרפק טישו לאפצ'י ברקס אח שלי! אבא, ותעזור לו, יש לך אלקטרוניקה? אתה יכול לעזור לו, נשמה שלי! תן לו רמקול, תן לו, יש לך חנות אלקטרוניקה? לא. לא, מה אתה? אתה רק עובד באלקטרוניקה? מה, אתה שנאי? לא, מה אתה עושה? יש לך ציוד בחנות? אז תעזור לו! אבא, זה החלום שלו, תהייתי אחי! אבא! הנה הם הגיעו! אה, זה לא הם. איזה חמוד, לא, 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 זה רגע, רגע. מי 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 מה? נשימה בקוננות, מה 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 מה? חנה חניה. סקנה מסתובבת בתל אביב, היא לא יודעת שיש פרסה רק ברבין, היא לא יודעת מה היא צריכה לעשות, אחי. אתה מבין למה, אם היא מפרסס את רבין, נשמה שלי, היא עושה פרסה בפלורנטין עזר, אצל ניסו, חוזרת עם שיער כמו שהיה, עם הרסטרד ככה, בפרד הפנים. סקנה אחותה, היא לא מבינה שזה לא, זה לא נתניה, זה תל אביב. איפה שיש חניה, תחנה. תחנה ותשלם לברח מהאוטו, שיזדהה לה יקום. הבת שלך. אני רואה שנייד כדי כך נואש. האמא רחמים. יש לי בת, אתה רוצה? מי זאת? עזוב, קח, אל תשמח ממני. אבל מה שמה? קודם כל קח, תעשה טובה. אני שמה לך אותה על מפתן הדלת. חזי תניע, אנחנו בורחים, חזי! אמא! תביא רגע, תשארי פה רגע! אמא! פותחת לדלת, היא מנמנמת. אוי. מי זאת הבת שלך? איפה היא? היא לא פה. אלה הבנות שלך. אה, יש לך, הבנות שלך פה. 2 מתוך 4. 2 מתוך 4? לא, מה, כמה? מה, אני קונה עכשיו עגבניות שרי? מה אתה...
יש לי שתיים פה, יש לי ארבע, אתה יכול לחתוך, תכין לך מה שאתה אוהב. אין גבינת בפלו, חבר על הזמן. לא הבנתי, את מנסה שאולך לי את הבת שלא נמצאת פה, את זאתי שישרתם בכלוב. הבאתי לך אורח, בואי תראי מכאן, דוד שחר. לא הבנתי, למה היא בבית, בת כמה היא? מי שרוצה לסדר לי. יש לך שתיים, אני הבנתי. וואי, כפרה מתחילה, יש לי שתיים ועוד שתיים. מה, זה שיעור מתמטיקה עכשיו, כפרה? יש לך שתי בנות בבית עכשיו, ושתיים פה. אני הבנתי, ואת רוצה לשדך לי את זאת שהיא בבית. עד פה הכל נכון? נכון. נהלת סופר, טוב, איפה? באשקלון, כמה, פה, מדהים בעיניי, איך קוראים לסופר? של ויקטורי, טוב. מאחורה את ויקטור. ויקטורי זה גם טוב לויקטור ממשפחת חסון, הכל מתחבר טוב. רגע, שנייה, מי מחא כפיים? מי עובד בויקטורי? עוד שזה קרפיון מהקפואים. את עובד בויקטורי או את? בסדר, אז בואו נזרום איתו, אפשר אותו על הקו בבקשה? איזה סניף אתה עובד, אחי? קבעת בויקטורי, טוב. בואו נראה, אולי זה הסניף שלך. איפה הסניף שלך? קשה, קשה? איזה קבט, בלי חושים. מישהו גנב עכשיו מלא דברים. מה זה שלקח דברים לתוך המכנסיים וזה, זה היה גנב? לא, חשבתי מישהו עובד פה. לקח דברים הביתה, נתת לו? זה הוא לקח על דעת עצמו? קבצר שלו אינסטינקטים, יא מוח לא אפוי שכמוך. יש לך אקדח או שאתה הולך עם בגט, מה מפקיע? יש לך אקדח כפרה? לא צריך. לא צריך? אין פושעים וכאלה? יש הרתעה, זה מספיק. יש הרתעה? אין, הולך מסניף ככה. אנשים ליד מדפים, יואו, תיזהר, יש פה אנשים שמרתיעים אותם. איזה מטורלל אתה, יש הרתעה. מי עושה את ההרתעה, אתה? אני צריך לעמוד במשרדים. מה? אני צריך לעמוד, מה עוצר? אני צריך לעמוד, אתה צריך לעמוד כדי שאני אבין, וואו, איזה פעם אמרתי את זה למישהי שהיא, זה צריך לעמוד כדי שהיא תבין. על מה אתם מדברים? מה אני מדבר? תעמוד שנייה, שנבין. וואו, אתה סוס, אחי. איזה הרתעה, אחי. אתה ויקטור, אתה הסניף. אתה בן חזק, אחי, אתה לא אין לך אומץ כפה, גם אם אתה הבוס, לגנוב משהו. אם אתה עובד במקום, אין לך אומץ. וואו, נשמע, אתה גדול, מה הגובה שלך? 80. יש פה איזה חמוד. טוב, צ'חר, גם אני מעט 82, אולי גם אני אהיה הרתעה. אבל הוא עושה. עבר הכל בנתיבות, תסתכל עליו, אני אזיין אותם, יאללה, יאללה, בואו לפה. נסטיה? כן. רק להגיד לך שיש לך הזמנה זוגית לפעם הבאה, אני יודע שאת נתקעת בפקקים, ואני רוצה שתדעי שתדברי איתי באינסטגרם, אנחנו נדאג לך, בסדר? תודה, שחר. מה את עושה עכשיו? הלכת, נסעת הביתה חזרה לנתניה? כן. כמה פרסות עשיתם עד ש... מלא. ובעלך איתך, אבל כן? נו, מה? מי נהגת או בעלך? אני. נו, את מבינה? כנראה שהיית... בטוח כבר היינו מזמן מוצאים חלה. אז פעם הבאה מה לקח נשמה? איך אתה פנינה? לא, חס וחלילה. את לא. נשים הם על הכיפת, ספציפית את הבעייתית. לא קרה כלום, הכל טוב. אז מה אתם עושים עכשיו? צופים טלוויזיה? רואים נטפליקס? כן. זה נשמע כאילו אני מפריע לכם, אתם באמצע... כאילו לקח נשימה ממשהו.